אז שבוע שעבר באותה מסיבת רווקים, ניגש אליי עוד אחד ואמר לי, תקשיב אחי, אני ספרדי, רוצה לאכול בשר, שעם כשרות של רבנות רגילה, לא כשרות של, איך זה נקרא, חלק. כשרות רבנות רגילה, למה אני צריך להיות מחמיר לאכול זה? אני רוצה כשרות, רבנות. אז תקשיב נשמה, אתה ספרדי, אתה לא יכול לחגוג לי על כל העוגה, אתה ספרדי, צריך לאכול בשר עם כשרות חלק. בדץ חלק. אמר לי, טוב, אם ככה, למה לאשכנזים מותר? הלא זו תורה אחת, ואם לזה אסור, אז גם לזה אסור. איך יכול להיות שאתה אומר לי שברור עולם נתן תורה, ולאלה זה מותר ולאלה זה אסור? אז אם זה כשר, במה כשרה? ואם לא, זה טרף לכולם, נקודה. שאלה פצצה. אבל צריך להבין שהתורה שלנו זה לא כמו מתמטיקה, כמו שטועים האתאיסטים. אלא, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. כך אומרת הגמרא ירובין י"ג עמוד ב'. ולכן אין מה להתבלבל, אל אחד אמרן, פרנס אחד נתנן, מפי אדון כל המעשים. זאת אומרת ברולם, הוא זה שאמר את הצד של האוסרים, הוא זה שאמר את צד המתירים. והוא נתן את האופציה לחכמים להכריע ביניהם. אז אם אתה רואה שיש מחלוקת, בסדר. בורא עולם נתן את האופציה לכאן, אופציה לכאן. ונתן לו אופציה לחכמים להכריע, זאת אומרת הוא נתן כללים, ונתן לחזל את הכוח לפסוק את ההלכה על פי הכללים האלה. אז בשביל להבין את זה ניתן דוגמה מהצבא. ברוך השם יש לנו את צה"ל, יש את הרמטכ"ל, שהוא הראשי, מתחתיו הוא ברוך השם, חיל האוויר, חיל הים, סיירות, גדודים, ברוך השם. ולכל אחד ואחד יש מפקד. אז לכולם צריכים משמעת, ולהיות זמנים, ולבוש, ומדוגמים, וכו' וכו'. אבל אתה רואה שיש שוני גם ביניהם. זאת אומרת, מדוגם מסודר אצל חיל הים, זה מדים לבנים. אצל החבר'ה הירוקים, זה מדים ירוקים. מה? אבל זה אותו צבא. בסדר, יש מחלקה כזאת, מחלקה כזאת. אלה עם בגדים כאלה, אלה עם בגדים כאלה. אז לכן צריך לדעת גם לכבד כל מגזר ומגזר. מה קרה? אז הוא לא לבוש כמוך, לא נראה כמוך, אז לא תכבד אותו. שורה תחתונה, כל עוד הוא נוהג לפי התורה, על פי התורה. יש לו מפקד, שזה הרב, שהם קיבלו, הרבנים קיבלו סמכויות, דור לדור לדור, מדור לדור, עד היום. אתה הולך, עשה לך רב, יסלק מהספק. אתה יודע, אני פה במפקד כיתה הזה. אני טוב, אתה לא יכול לעבור כיתה. אתה נמצא פה, מקסימום תגיש טופס 55, אולי יתנו לך. אבל אתה איתו! אז לכן צריך להבין שבורא עולם נתן את האופציה הזאת לחכמים, מה שנקרא הצלת סמכויות, ולא צריך להתבלבל ולחשוב שבן אדם כל אחד יכול לפסוק לעצמו. למה? מי שם אותך להיות מפקד? זה רק מי שבורא עולם מחליט. לא כל אחד יכול לפסוק לעצמו. זה הבעיה היום, שכל אחד מחליט שזה אסור וזה כשר וזה מותר. יש את הרבנים, את החכמים, שלמדו 24/7, ונסמכו ועברו מבחנים בשביל לפסוק את ההלכה. הם אלו שיכולים לקבוע, לא כל אחד. ולכן אתה, צא לך רב, הסתלק מהספק. אתה ספרדי, אתה צריך ללכת עם הקו של הספרדים. אשכנזי, מקו של האשכנזים, לך איתו עד הסוף. ואל תדאג בשמיים אם תבוא, בעזרת השם אחרי 20, בורא עולם יגיד לך, מה למסת ככה? תגיד לו, זה המפקד שלי. זה המפקד שלי, אני עשיתי כמו שהמפקד שלי אמר. זהו. אתה מוגן?